תודה לכולם. שמי דרור, אני כאן מהבניין בקומה רביעית, בפקולטה להנדסה. אני רוצה לדבר איתכם קצת על חוויות שעברתי בשבוע האחרון. חזרתי אתמול מהמובייל וורד קונגרס, NWC, הכנס שפעם ראשונה היה בארצות הברית, תמיד זה בברצלונה, באזור פורים. בדרך זה אני רוצה קצת לדבר איתכם על הנושא הזה של רובוטים, רכבים, אפשר לראות עוד כל מיני השפעות. איך העולם שלנו, וזה הנושא של היום הזה, איך העולם שלנו יראה ב-2050? אז אני אתחיל בשאלה. למי כאן באולם אין מכשיר סמארטפון? ספק, יחסית, הרבה, יפה מאוד. למי יש? אני חושב שזה פה ספק בכלל. אם היינו שואלים מישהו לפני 25 שנה, אם לכל אחד בכף ידו יהיה יכולות של מחשב על של אותה תקופה, יותר טוב ממחשב על של אותה תקופה, היו אומרים לנו שאנחנו משוגעים לחלוטין. המעוברים בינינו, היה סרט מגניב בחזרה לעתיד, שהם סיפרו מה יהיה בעוד 20 שנה, שזה עבר לפני שנתיים, וחזר השחקן, ואמרו, טוב, בוא נראה מה יתממש מאותו החלום. והם כל הזמן דיברו שם, היו מכוניות שעפות באוויר, כל מיני דברים מגניבים כאלה, שזה לא באמת קרה. אז הוא שאל, טוב, אז מה באמת קרה אצלכם? אז הוא שלף את המכשיר הזה, את הסמארטפון, והוא אומר, ומה זה? אז אמרו לו, הדבר הזה הוא מחשב על שנמצא בכף ידינו. וואו, איזה כיף לכם, אז עכשיו כל אחד יכול לעשות חישובים מאוד מהירים ולחשב את הרדיוס של אטום המימן סביב הגרעין. אמרו, כן, בעיקרון המכשיר הזה יכול לעשות את זה. אנחנו בעיקר שולחים סמיילי אחד לשני, מתקשרים בצורה כזאת. המכשיר הזה שינה את חיינו, והוא סימן למי יכול להגיד מה יהיה בעוד 25 שנה? אף אחד. אם מי יודע באמת מה יהיה, כמו שלא ידענו, גם לא נדע. והשינויים הם דרמטיים וגדולים הרבה יותר. אבל דבר אחד שעל זה דיברנו הרבה מאוד שבוע שעבר בסן פרנסיסקו, בכנס הזה, זה איך המכשיר הזה משפיע על רמת הפרייביסי, על הבטיחות שלנו, האבטחה שלנו. ואחד מהנושאים הקריטיים הם, שאם אנחנו יושבים ומשתמשים במכשיר הזה, אולי עובדים, אולי סתם משחקים, ואנחנו לא שמים לב, אבל כאן, אנחנו אתם, זה קשה לראות, יש את האיש הזה עם קפוצ'ון השחור, שכל מה שהוא עושה הוא פשוט גונב את המידע מהמכשיר שלנו. הוא לוקח, מרים אנטנה שהיא לא אנטנה אמיתית, ושולט על המכשיר לחלוטין, הוא מחבר אותנו בחזרה לרשת, אנחנו לא נרגיש את זה. אבל זו התקפה שנקראת Man in the Middle, איש שנמצא באמצע. זו התקפה מאוד נפוצה היום. ודאי למדינות, מי ששמע, אנגלה מרקל, קנצלרית גרמניה, עברה התקפה כזאת וכל התכתובות שלה יצאו החוצה. אבל גם אנשים מהשורה, שמישהו רוצה לנעול להם את המכשיר ransomware, לנעול את הקבצים בשביל לבקש כופר איזה כמה ביטקוינס ולשחרר את זה. מי עלה לדעתו כאלה דברים בעבר? וזה המציאות, וזה המקום שאנחנו נמצאים עליו. לקראת סוף ההרצאה אני אחזור לסמארטפונים, אבל אני רוצה להתחיל ולדבר על מקצועות שהולכים להיעלם בעקבות העולם החדש שיש לנו. מי יודע, מי מזהה, מה יש כאן בתמונה הזאת? מה? מדליק מנורות, זה לא. מנקה חלונות, זה גם לא. זה לא זגג. טוב, אני אגלה לכם, זה הכל מאוד טוב. זה איש עם מקל ארוך שנוקש על החלון. זה משקיף. היה מקצוע, אחרי המהפכה התעשייתית, היה מקצוע כזה שהיו צריכים להעיר אנשים מהעיר שיצאו לעבוד בשדה, שיצאו לעבוד בחוץ. ואיך הם יקומו בבוקר? איך יקומו? אנשים אוהבים לישון, אבל אנחנו היום אוהבים לישון. היה איש שעובר ונוקש על החלונות בשביל להעיר את האנשים מהעבודה. גם בעבר היה את זה להעיר סליחות, כן, אנחנו בחודש אלול, משקיעים לסליחות. אבל מי מעיר אותו? מה? הוא לא ישן, הוא נשאר הרי שומר בלילה כמו בצבא. מה קרה למקצוע הזה? תוך עשור הוא נעלם לחלוטין בגלל הדבר הזה, שעון מעורר. וכל אחד יש בבית היום שעון מעורר, או היום כבר גם בטלפון שלנו יש את השעון מעורר. והמקצוע הזה הפך להיות מיותר לחלוטין.
ואני יכול להביא הרבה מאוד תמונות מאוד מגניבות שהם תנסו לנחש מה היה המקצוע, וגם דברים לא כל כך עתיקים, כתבניות על מכונות כתיבה, הרבה מאוד מזכירים ומזכירות באולם גדול, שכבר אין צורך בעיון, זה לא קיים. והרבה רואי שחורות אומרים לנו, מה יהיה? מה יהיה עם ההבטלה? הרובוטים, המכשירים, כל האוטומציה, תייתר לחלוטין את הצורך של הבאדם לעזור. וזה עושה להרצאה בפני עצמה, או ליום בפני עצמו, או חודש בפני עצמו, אבל ליבי אומר לי שההפחדות האלה הן הפחדות שווא. ואני אתן דוגמה באלמה, למה אני לא פוחד מהדבר הזה. איפה היום האבטלה הגבוהה ביותר? אם אנחנו מסתכלים את השכנים שלנו, זה עזה. אם נסתכל קצת יותר רחוק בעולם, אבטלה כמעט 70% וזימבבואה. גם עזה וגם זימבבואה הם לא בדיוק המדינות שמצטיינות בטכנולוגיות הכי מתקדמות. איפה יש טכנולוגיות מתקדמות? יפן נחשבת, אנחנו, ישראל. אחוז האבטלה ביפן ובישראל הם הנוחים בעולם. איך זה יכול להיות? הטכנולוגיה גבוהה. אז צריכים לי אנשים מיותרים, אז למה בעזה לא צריכים את כל האנשים שם? וכאן אני רוצה להגיד לכם משהו הבריאות. אם קורה משהו טוב ברמת הטכנולוגיה, לא יכול להיות שזה יגרום למשהו רע. אם הייתי רוצה שלזגג יהיה עבודה, בוא נשבור את כל החלונות פה, ואז יהיה לו הרבה עבודה, אבל זה שטות גמורה. אם לא נשבור את החלונות, יישאר לנו לפקולטה להנדסה יותר כסף, ואז נעשה את זה דברים אחרים. אם אנחנו מייצרים עוד טכנולוגיה, הטכנולוגיה מקהילה על החיים של הבן אדם, והבן אדם נשאר כסף לדברים אחרים, ואז זה מייצר מקצוע שאנחנו לא יכולים לעלות בדעתנו. נכון שיש עבודות שיעלמו, עוד מעט נדבר על מקצוע כזה, ובכלל חיים שלנו משתנו. אבל מי אמר שזה רע? נכון שזה ייגמר, אבל דברים אחרים יצוצו, שאני לא יודע עכשיו להעריך מה הם. אבל לא יכול להיות שטכנולוגיה טובה תיצור דבר רע. ודוגמה לעולם שהולך להשתנות לחלוטין, וזה אחד מהדברים הכי משמעותיים הרובוטיים, זה ה-Connected Cars או Autonomous Cars. עולם הרכב הולך להשתנות לחלוטין. אנחנו מדברים כבר היום על מדינות שיש בהן רכב שנוסע לבד, אתה מזמין אותו והוא נוסע, במקום מעלית שעולה לגובה, היא נוסעת לרוחב, אתה מזמין באפליקציה, אומר את היד שלך, מגיע רכב בלי נהג, אתה נכנס, הוא נוסע, הכל טוב ויפה. תדמיינו לעצמכם מה זה יעשה בעוד 20 שנה, הוא ברכיבו שכל הרכבים שלהם עד 2030 יהיו כאלה. ביפן זה כבר קיים. אנחנו קודם כל לא נצטרך ללמוד יותר נהיגה. כן, אין צורך, הרכב ינהג לבד. אבל איזה מהפכה זה יעשה ברמה של ביטוח לרכב? לא צריכים את הרכב אישי. כשאני מזמין, הוא מגיע אליי ולוקח אותי, לא יצטרך לחפש חנייה. 30% מהתעבורה בתל אביב זה חיפושי חנייה. הם ייעלמו, יהיה פחות פקקים. וכאשר אנחנו נגיע לעולם הזה, לרכב הזה, אתם גם יודעים של מי הרכב הזה? כולם אומרים גוגל, נכון, אבל יש היום כבר 30 חברות שעושים ניסויים לרכבים האלה. הדבר הכי קריטי שזה יחסוך לנו, 90% מהתאונות דרכים. גורמי טעויות אנוש הם הגורם מספר 1, 90% מתאונות הדרכים. ברגע שמחשב ינהג, ומחשב מדבר עם המכשירים האחרים, לא יהיה רכבים של בני אדם, הכל יהיה מתוקשר, פתרנו את הבעיה. או את רובה, לא נבטל את כל התאונות דרכים, אבל הדבר הנורא הזה של מאות הרוגים פה בארץ, אנחנו מדברים על עשרות אלפי, מאות אלפי הרוגים בעולם, פצועים, נזק אדיר לכלכלה ולמשק, ייעלם מהשוק, לא יהיה קיים. אבל זה מעורר הרבה מאוד שאלות אתיות חדשות שלא היו בעבר, ואני אזכיר אותן על רגל אחת, שאלה אתית ושאלה יהודית דתית. השאלה האתית, עד עכשיו, כשבן אדם נהג, אם היה קורה לו משהו, הוא היה פועל על פי אינסטינקט. לא היינו יכולים להגיד לו, תנהג כך או אחרת, אנחנו יכולים לדבר על זה, לדון, אבל בן אדם בשעת אמת עושה מה שהאינסטינקט אומר. רכבים כאלה שנוהגים מעצמם, אתה צריך לתכנת אותם. נאמר שרכב נכנס לצומת במהירות מותרת של 40 קמ"ש, ופתאום מגלה, הצומת חסום, איזה משאית נתקעה שם, והוא לא קיבל את הדיווח הזה. במעבר חצייה עובר, הולך רגל, שעבר את גיל 70, הוא ישר מזהה את הפנים שלו, יודע את הגיל, ועל המדרכה הולכת אמא עם הגלגל. הרכב חייב להתנגש במישהו.
איך אתה מתכנת אותו? במי לפגוע? שיפגע במסעים, יוריד את ההולך רגל, יעלה על המדרכה, יפגע באימא? שאלות מוסריות ואתיות שלא היה מקום להן ולא היה מעולם, פתאום צצים על שולחננו. רכב אוטונומי, צריכים ללמד אותו במקרי קרייסס, העדפות פריוריטי של חיי אדם, שאלות לא פשוטות לחלוטין. אבל גם בעולם הדתי שלנו, הרכב הזה הולך לעשות מהפכה. אם אנחנו מדברים על רכבים כאלה שהם יהיו אוטומטיים וחשמליים, כן, לא רכב על גז, אני לא נוהג, אני לא עושה שום דבר, אני אפילו לא אצטרך להזין באפליקציה, כי מספיק שהוא יקרא את המחשבות שלי והוא יגיע. איזה איסור יש להשתמש לו בשבת? זה לא לגמרי ברור. אז יש הרבה גלאים, הוא יודע בדיוק מה צריך לעשות. הרכב הוא חשמלי. מה סיבת האיסור? אנחנו יודעים שלהדליק חשמל בשבת זה בעיה. יש שם מלאכת מבעיר. אבל מה יש ברכב הזה ויותר מזה? מה ההבדל בין מעלית שבת שעולה ויורדת? וזה לא כולם, אבל הרוב המוחלט מאפשרים בשבת. לבין מעלית שנוסעת רוחבית, אוטומטית, עוצרת כל מקום. אז היא נדלת משתחת לבד כשהיא עוד מגיעה, אתה לא תוכל. הכל נעשה אוטומטית. השאלה היא, מה יהיה עם הדבר הזה? את השאלה הזאת כבר שאלתי את אורי ורבי, אבל אנחנו מלעזר רבינוביץ' לפני עשור, הוא כתב בתשובה שיהיה מותר לנסוע עם הרכבים האלה. ואנחנו אומר, איזה סיבה יש לאסור? אז כמובן שימצאו סיבות, אני לא דואג, יוכלו למצוא סיבות לאסור. אבל ברור שהאיסור לא יהיה כזה איסור חזק כמו האיסורים האחרים בשבת. ואז במקרה הזה לחולים, קלנועית, כל מיני מערכות כאלה, פתאום יהיו מותרות. זו שאלה מדהימה, זו שאלה שצריכה לעבור. מה אנחנו רואים פה? אנחנו היום אוהבים לאכול בשר, מה לעשות? הבשר הזה מגיע מבעלי חיים שבסביבה שלנו. פה אנחנו רואים את הבן אדם שייצר לנו את ההמבורגר הראשון, שלא הגיע בכלל, ניפרה. לא מתרנגולת. ההמבורגר הזה הראשונה יוצא בשנת 2013. המחיר שלו היה 325,000 דולר, אני לא חושב שהם רוצים לקנות חתיכת המבורגר ב-325,000 דולר, אבל כבר לפני שנתיים המחיר ירד ל-11 דולר. לי אין צל של ספק שבנכדים שלי יגידו, מה עשה לכם? באמת אכלתם חיות? בשביל מה הייתם צריכים לאכול חיות? הכל יהיה כבר מוכן מהמערכות הסינתטיות האלה. השאר ירקות בכותרת שלי זה הדבר הזה. אנחנו הולכים לפני עידן חדש, שכל שוק המזון, זה כבר היום שוק המזון מהונדס גנטית בצורה בלתי רגילה, כן, העגבניות אדומות לא בגלל האדמימות שלהם והאבטיח מתוק לא בגלל המתיקות שלו, מכניסים גנים של מתוק, מכניסים גנים של אדום, האבטיח או לאדומיה, אבל יצרו לנו מערכות שהן יהיו שלמות ככאלה, מערכות שבכלל לא אמיתיות, לא נוצרו מהדבר האמיתי. כאן זה מעלה הרבה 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 מאוד שאלות, איזה סוג אוכל הדבר הזה? זה בשרים? זה ארכה? זה בכלל כשר? אם אני לוקח את הדבר, את ההמבורגר הזה, אני לוקח את המבחנה הזאת מאיזה תא כלשהו. האם התא הראשוני צריך להיות כשר? האם התא המקור קובע את ההמשכיות או שזה פשוט יהיה יצור חדש שמגיע לזה? הרבה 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 מאוד שאלות ש... אנחנו לא באמת יודעים עד יום לענות, אבל זה השאלות שעומדים בפתחנו. ואני רוצה לחזור לכנס הזה של הסלולר העולמי. בכנס הזה, אייפון, אפל השיקו את האייפון החדש, אייפון X. באייפון X, מה הייחוד, מה המערכת המיוחדת שהאייפון הזה הציג? זיהוי פנים. זיהוי של הבן אדם שנמצא שם. תדעו לכם שזו טכנולוגיה ישראלית, אולי אמרו את זה באיזשהו מקום בשוליים, אבל זה פריימסנס, חברה ישראלית, הטכנולוגיה שלהם מבוססת. זה לא לגמרי חדש שיהיה את זה גם בעבר, רק שבעבר היית יכול לשים תמונה של מישהו וזה היה מזהה אותו. עכשיו הם הוסיפו שם מצלמת היער, אינפרד, ומזהה עומק, כאילו הבאות, הדברים האלה הם קצת יותר בטוחים. אני אמרתי לעצמי, זה דבר מדהים שאפל בחרו להשיק את המוצר הזה שלהם, שהדגל שלו זה זיהוי פנים, בדיוק בחודש אלול. מראש חודש אלול עד יום, עד הושענא רבה,
אנחנו אומרים מזמור ותהילים, לדוד השם אומרים בישי. במזמור הזה יש פסוק, יש משפט מדהים. הוא אומר, לך אמר ליבי, בקשו פניי, את פניך השם אבקש. דוד המלך אומר, הלב שלי רוצה לזהות את הפנים, בקשו את הפנים שלי. אנחנו היום מדברים על סינכון, לעשות סין, כן? יש לנו כמה מנגנונים בגוף, מנגנון הלב ומנגנון הפנים. דוד, בימים האלה אומר, מה שאנחנו צריכים לעשות זה סינכון בין הלב לפנים. הפנים זה מה שאנחנו מציגים כלפי חוץ. מה הפוזיציה שלנו, איך אנחנו צריכים להיראות, מה אנחנו צריכים להגיד, לספר. והלב אומר שמה אני באמת יודע, מה אני באמת רוצה, לאיפה השאיפות שלי מגיעות. באים רק אלה בימים האלה ואומרים, זיהוי פנים. אנחנו עוזרים לנו להבין מה אנחנו באמת רוצים, מה הפנים שלנו אומרות ועצם מסתנחלים על רשת. וכל המערכות האדירות האלה, שימוש בטלפונים חכמים שיכולים לעשות לנו האקינג ולפגוע בנו, שימוש במקצועות שהולכים ונעלמים, שפה אנחנו צריכים לחשוב איך מתמודדים עם זה. איך לא דוחפים אנשים למקצועות שיעלמו עוד מעט, ואלה שיעזבו את המקצועות האלה, למצוא להם מקצועות מכובדים אחרים, אבל איך מייצרים את המקצועות החדשים. הרכבים החדשים שישנו את העולם שלנו לחלוטין מבחינת החיי היומיום, מעלים שאלות אתיות ותרבותיות חדשות, וצורת האכילה שלנו, התזונה שלנו שהולכת להשתנות. כל הדברים האלה הם הדברים שבלב, שאנחנו מחובתנו לעשות להם סינכרון עם הפנים. לעשות את הסינק הזה, שהפלאפון ידע לזהות את הפנים, ידע מה הלב שלנו רוצה, וכל הטכנולוגיה הזאת תעזור לנו להיות אנשים טובים יותר, לעשות טוב יותר ברמת החברה, ורווח גדול לכל הצדדים שנמצאים. אז ממש תודה רבה לכם על ההזנה, יש זמן לשאלות עכשיו אם רוצים. אז שוב תודה, אני עדיין